שלום, אני אלדד שמח מדוקטור פיקס, תקן זאת בעצמך. בסרטון של היום אני רוצה להראות לכם איך לעשות כל מיני תיקונים קלים בקיר במקום שהיה בו מזגן והוא עבר למקום אחר ונשארו שם דיבלים עם חורים. אנחנו נסתום אותם, נצבע אותם ונעשה את זה כאילו שזה היה הכל חדש לגמרי. אז בואו נראה. אוקיי, זהו המקום שבו היה המזגן. אם אתם רואים פה בעצם מהיד הזה, החתיכה הזאת קצת יותר קטנה, ישבה פה. אנחנו רואים גם את השטח הכהה שהיא השאירה מכל מיני סיבות. ואלה ארבעת הדיבלים שאליהם איתם המזגן היה מחובר לקיר. דבר ראשון אנחנו ננקה את כל השחור האפור הזה, כדי שכשאנחנו נצבע אז הוא פשוט לא יימרח על הקיר. אפשר פשוט לקחת מגבונים לחים ולנקות. זה לא יחזור להיות לבן לגמרי כמובן, אבל זה יהיה קרוב מאוד, ואחר כך ברגע שאנחנו נצבע, אז זה כבר יהיה לבן לגמרי. זהו. זה יספיק לנו בתור התחלה. עכשיו מה שנשאר לנו לעשות, זה להוציא את ארבעת הדיבלים האלה מהמקום, כדי שנוכל לסתום אותם עם חומר מילוי. איך בעצם אנחנו מוצאים את הדיבלים האלה? אני לוקח בורג רגיל כלשהו, לא משנה איזשהו בורג, קצת גדול, כי הדיבלים פה הם דיבלים יחסית גדולים, ואני פשוט מבריג אותו קצת לתוך הדיבל, ומנסה לשלוף אותו עם היד, או שאני לוקח פלייר, ופשוט מושך אותו החוצה. הופ, יצא. בואו נעשה את זה גם על יתר הדיבלים, וגם את הדיבל האחרון. עכשיו אני אראה לכם עוד איזשהו פטנט. יכול להיות שאם אני אנסה למשוך ככה, לא יהיה לי מספיק כוח, בפרט בזווית הזאת שאין לי גישה כל כך נוחה. מה שאני יכול לעשות, אני לוקח קוביית עץ, ולוקח את הפלייר, ואני עושה דבר מאוד פשוט. אני מניח פה את קוביית העץ, מחזיק את הפלייר בצורה כזאת, יש פה שן, אני נותן לבורג להתאפס פה בשן וסוגר את זה, ואז אני מרוויח מנוף. אני פשוט, עכשיו עם היד הזאת אני עושה תנועה ככה החוצה, ואני מרוויח שהוא יוצא ממש בלי להשקיע כוח בכלל. אוקיי? אז הוצאתי את כל ארבעת הדיבלים. מה שאני אעשה, אני אנקה פה קצת בפנים את כל הלכלוכים שהיו, ואני אלך ואני אכין את החומר של האטימה, את חומר הסתימה של החורים האלה. לקחנו חומר שהוא נקרא פרופילה, אפשר גם לקחת חומר שנקרא קלסימו. לקחנו אותו, שמנו קצת חומר בקערית, ערבבנו עד לקבלת עיסה אחידה, ממש חלקה לגמרי כמו שאתם רואים, ועכשיו אנחנו נלך ונשים את החומר בתוך החורים למעלה ונסתום אותם. פשוט אפשר עם סכין, אפשר עם שפכטל, מה שנוח, זה לא כזה משנה, תכף אנחנו גם נעבור על זה. אוקיי, אני פשוט שם הרבה חומר, אני לא מתבייש, כי ברגע שהחומר יתייבש, הוא קצת יצטמצם והוא קצת יתכווץ, והוא יכול ליצור איזה שהם חריצים מסוימים קטנטנים. כדי למנוע את החריצים האלה אני פשוט שם הרבה חומר ונותן לו להיכנס פנימה, דוחס אותו. אוקיי, עכשיו כדי להחליק את זה אני אקח את השפכטל, זהו, ואני פשוט עובר עליו. ויש לנו פה על הדרך עוד מהמקום שבו עבר הכבל הקודם של המזגן. נעשה גם פה ויש קטן.
זהו. כל מה שנשאר לנו עכשיו זה לתת לזה להתייבש, ואחרי שזה להתייבש לקחת נייר לטש ופשוט לשפשף את זה בעדינות עד שאנחנו רואים שזה חלק לגמרי. עכשיו איך אנחנו יודעים מתי זה יתייבש? אתם רואים שפה יש צבע לבן, פה יש צבע אפור. ברגע שזה ייבש לגמרי זה יהפוך להיות גם כן לבן. נתנו לחומר להתייבש, בעיקרון לוקח לו כמה שעות כדי להתייבש. אם אתם כל כך רוצים אפשר קצת לקצר את התהליך, לקחת פן, מייבש שיער כזה שיש לכל בחורה, לי כמובן אין כזה דבר בבית, אבל אם יש לכם כזה דבר בבית אפשר לקחת, קצת להפעיל אוויר חם על המקומות שצריך לייבש אותם, ובעצם אנחנו מקבלים ייבוש הרבה יותר זריז, מקצרים את הזמן מכמה שעות לחצי שעה או שעה. עכשיו מה שנשאר לנו לעשות זה לשייף את כל המקומות שבהם עשינו את התיקונים. לצורך כך אנחנו משתמשים בנייר לטש. לכל נייר לטש יש מספר. למשל על הנייר הזה יש מספר 120, על הנייר הזה יש מספר 80. ככל שהמספר קטן יותר, זה אומר שנייר הלטש הוא גס יותר. אם תעבירו את היד פה על הנייר הזה ותעבירו את היד על הנייר הזה, אתם תגלו שהנייר הזה שהמספר שלו 120 הוא הרבה יותר עדין מהנייר הזה שמספרו 80. בעיקרון כדי לשייף קירות אפשר להשתמש בנייר מספר 120, 150, 180, 100. זה לא כל כך משנה, אתם קונים שתי חתיכות כאלה קטנות ומקסימום קונים חתיכה של נייר גס, חתיכה של נייר עדין, מתחילים עם הגס, ממשיכים עם העדין. כמובן שעם הגס אתם תעבדו הרבה פחות, אבל מצד שני הוא יהיה יותר גס גם על הקיר. פה ניקח את אחד הניירות, פשוט אני לוקח ומשייף. מעביר את היד, אני מגלה שזה חלק, אתם גם רואים שנשאר לי לבן על היד, שזה בעצם השאריות של החומר ששייפתי, וגם רואים שיש על הנייר לבן. האמת שהשניים שלושה שפשופים האלה שעשיתי זה מספיק, לא צריך יותר מזה, זה חלק וזהו. אני עושה גם על כל היתר. זהו, זה חלק. אני רוצה להראות לכם איזשהו טריק קטן, איך אפשר בעצם לגרום לכל הלכלוך שאנחנו, לכל הנשורת שאנחנו משייפים, לא ליפול על הרצפה, לחסוך לנו הרבה חלק גדול מאוד מהניקיון, באיזשהו טריק קטן. אני לוקח דף נייר, ואני עם סלוטייפ או איזולירבנד או איזשהו משהו, אני אחתוך רגע איזושהי חתיכה מזה, אני לוקח את הנייר ואני מקפל אותו בצורה כזאת, פה, לא קצת זה, קצת באיזשהו שיפוע קל, ומדביק אותו, עושה גם ככה בצד השני, שוב עם איזשהו שיפוע קל, ומדביק אותו. ומה שקיבלתי פה, קיבלתי בעצם מעטפה, שמה שנשאר זה את החלק הזה להדביק לקיר, ואז כל הלכלוך נופל פנימה לתוך המעטפה הזאת. אז הנה, תכף אני אכין איזושהי חתיכת נייר דבק ארוכה מספיק. ואני מדביק את זה לקיר, ומה שנשאר לי זה מעטפה. ברגע שאני אשייף כל הלכלוך ייפול פנימה, ואני צריך לקחת אחרי זה את המעטפה הזאת ופשוט לזרוק אותה. אני גם רוצה שתראו איך החלק הזה נראה מאוד לא אחיד, מאוד גס, מאוד, ברגע שהוא יראה בצורה כזאת, אם אני אצבע עליו, הוא יראה אותו דבר רק עם הצבע. אני חייב לשייף אותו שיהיה חלק, כדי שהצבע יראה נורמלי כמו יתר הקיר. בואו ניתן לו איזשהו שיוף קל, אני מתחיל עם הדבק הגס, כי יש לי פה שכבה יחסית גדולה. סליחה, לא עם הדבק, עם הנייר הגס. שימו לב, כל הלכלוך נופל פנימה לתוך הכיס. זהו, החלק הזה מוכן לצביעה. שייפנו, ניקינו קצת את האבק. מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו צובעים. קנינו צבע אקרילי, לבן, אלא אם כן היה פה איזשהו גיוון אחר, אבל פה לא היה שום גיוון, הצבע היה לבן מקורי, קנינו קצת צבע אקרילי, מברשת, בשביל הקטע הקטן פה מספיק מברשת ולא צריך רולר, ופשוט אנחנו הולכים ומתחילים לצבוע את הקטע.
טובלים את המברשת ופשוט צובעים בתנועות של שתי וערב, תנועות למעלה, תנועות הצידה, כדי להחליק את הצבע ושלא יישארו על הפסים. קחו בחשבון שבדרך כלל שכבה אחת לא תספיק. יהיה צורך לעשות 2 שכבות, במקרים מאוד מאוד קשים 3 שכבות. צריך להמתין בין שכבה לשכבה משהו כמו 2-3, בדרך כלל זה מספיק כדי להתייבש. זהו, בעיקרון זה מספיק. מה שנשאר לנו זה כמובן לנקות את המברשת. איך מנקים אותה? שמים אותה מתחת לזרם של מים רגילים, מים קרים רגילים, בכיור, עד שכל הצבע יוצא, שוטפים, מנערים, שוטפים, מנערים. ברגע שרואים שכבר יוצאים מים נקיים ולא מים לבנים, זה אומר שבעצם המברשת כבר נקייה. ככה נראה הקיר, אחרי שצבענו אותו צביעה אחת מסיבית למדי, שמנו די הרבה חומר. כפי שאתם רואים הוא נראה לבן מאוד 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 דומה לצבע של הקיר שהיה לפני. אגב, הוא עוד לא התייבש לגמרי, סביר מאוד להניח שאחרי שהוא התייבש לגמרי, אז בעצם אנחנו נראה שהצבעים זהים ואין צורך בשכבה נוספת. אם הצבע יהיה לא מספיק זהה לטעמנו, אז תמיד אפשר לצבוע עוד שכבה נוספת ולעשות אותו לבן יותר. אני אלדד שמח מדוקטור פיקס, תקן זאת בעצמך, ובסרטון הזה ראינו איך עושים תיקוני קיר עם שפכטל וחומר מילוי ושיוף וצביעה, את כל התהליך כולו מאלף ועד תו. הוא לוקח מעט מאוד זמן, זה ממש קל, זה ממש פשוט. אם אתם רוצים ללמוד עוד ולדעת איך עושים את הדברים האלה אחד על אחד, אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלי, לבדוק מתי הסדנה הבאה, להירשם לסדנאות ולבוא וללמוד את זה בעצמכם. אז להתראות בסדנאות.